דוקטור פריד, אל אטרש, מאור, מה העניינים? אנחנו מדברים פינת, מה שנקרא, הפינה המלאכותית. הפינה המלאכותית. הפינה המלאכותית. כן, פי-איי, בהחלט. אז הפעם אני רוצה להתחיל עם משהו די אישי. תראה, תמיד רציתי לדבר עם סבא שלי, הוא... כל נס ציונה מכירה אותו כבן אדם ענק, ואנשים העריצו אותו, אבל לצער הוא נפטר כשהייתי בן שנתיים. כל מה שיש לנו ממנו זה, זה קסטה שמעלה אבק בבוידם, בברית שלי, הוא היה סנדק שלי, הוא אומר כזה ברכות, במבטא עיראקי כבד. ואני מת לדבר איתו. אז עכשיו מסתמן שהבינה מלאכותית יכולה להחזיר אותו לחיים לפחות... ראיתי את זה השבוע, זה מזעזע, אבל כן, דבר. זה מזעזע בקטע מדהים, אבל זה מזעזע גם בקטע מפחיד, תכף נדבר על זה. אז מייקרוסופט משיקה בינה מלאכותית חדשה שנקראת וולי, שבעצם אפשר לתת לה הקלטה של בן אדם במשך 3 שניות בלבד, אפילו בג'יבריש, ואז יכולה ללמוד איך הבן אדם הזה מתנסח, לתת לה מלל שהוא מעולם לא אמר, ואז בעצם להגיד אותו. ואז אנחנו יכולים באמת לשוחח איתו. עשית את זה על סבא שלך? לא, היא עדיין לא תומכת במבטא עיראקי כבד, אבל... רק באנגלית? יש גבול. רק לאנגלית? אבא שלי גם לא... כן, זה כרגע... לא, לא, זה... בגדול לא ניסו את זה על שפות אחרות, אבל... בוא ננסה את זה בעיראקית. אפשר, אתה יודע מה? נראה לי שהיא תתפוצץ, אבל אפשר לבדוק את זה. בקיצור, בוא נעשה זה הדגמה. ניקח הקלטה של בן אדם במשך 3 שניות, ואז ניתן לטקסט שהוא מעולם לא אמר. בוא נשמע את ההקלטה הראשונה. בבקשה. אוקיי, זה בעצם הקלטה של 3 שניות. אוקיי. עכשיו נתנו לתוכנה הזאת את הטקסט שהוא מעולם לא אמר, בוא נשמע איך זה נשמע. בן אדם מעולם לא אמר את המילים האלה. The old man wore boots with turnover tops, and his blue coat had wide cuffs of gold braid. אוקיי. זאת אומרת, היא למדה בעצם איך הוא מדבר ומתנסח. עכשיו, מייקרוסופט, הם הבינו את הכוח המטורף שבתוכנה הזאת, הם נעלו את זה בכספת, ולא שחררו את זה לציבור. אבל עכשיו, שכולם משחררים את כל מה שיש להם בכספות, גם הם רצו. כן, בטח, הם רוצים לעשות מזה כסף. איך? אבל איך, אפשר לעשות עם זה, לדוגמה, אתה יכול לתת לה, לקחת את הקול של אובמה, ואז לתת לו לדבר ולהציג את המוצר שלך, של הסטארט-אפ החדש שלך. זה מגניב, זה יביא מלא צופים, נכון? אין, ופה יש שאלה, האם יש לאדם זכויות יוצרים על הקול שלו? בדיוק. עד משמעית, כן. ואתם מבינים ש... עד משמעית, כן. לא בטוח. אתה לא יכול להשתמש בתמונה של מישהו בלי רשותו, אתה לא יכול להשתמש, זה כן, שלו. אבל גם את זה עשו דיפ פייק. גם לזה, יש תוכנה שנקרא דיפ פייק שיודעת לחכות זה. זה. ואתה מבין גם את הסכנה, מישהו יכול לחכות את הקול שלי, להתקשר לבנק שלי ולבקש להעביר, לעשות העברה בנקאית. זה הסכנות ולכן הם נעלו את זה בכספת. אבל לא רק בעולם הכלכלי ובעולם הזה של הכל, יש עכשיו שרה לגבי AI, אלא גם פוסקי הלכה יוצאים נגד בינה מלאכותית. תבינו את הקטע המטורף. רב מישראל, אוקיי, שנקרא אברהם סתיו. מכירים אותו, היה פה. כן, היה פה. כן, בטח. אני בטוח שהוא אדם מקסים ורב לא פחות מקסים. הוא אמר, בוא נבדוק את התוכנה הזאת של GPT. כמה היא חזקה באמת. והוא נתן לה לעזור לו לפסוק הלכה בנוגע להלכות ציצית לנשים. אותי זה, לי זה נשמע מחקרית מעניין. עכשיו, תקשיבו, זה נתן לו הסבר הלכתי פר אקסלנס, שוטף, קולח, מגניב, עם מקורות אפילו. מהספרייה היהודית. עכשיו, כמו רב טוב, הוא לא הסתפק רק בטקסט, הוא הלך לבדוק את המקורות. מה הוא גילה? שבמקורות האלה אין זכר לא לציצית ולא לנשים. במילים אחרות, חרטטה בביטחון. וואו! תבין? אז היא קולטת גם מה בני אדם עושים. אולי אני סתם חרטט אתכם עכשיו, יש מצב, אולי היא לומדת גם את זה. אתה מבין כאילו מה זה? זה מטורף. מטורף. ממש מטורף. אז מה הוא אמר? לבינה מלאכותית אין נשמה. כך הוא פסק. תבינו שבינה מלאכותית יכולה להחזיר מתים לחיים, אבל לא יודעת לפסוק הלכה עדיין. זה מעניין גם לבינה מלאכותית וגם להלכה. מדהים. עכשיו, רציתי לבדוק באמת את הנשמה של בינה מלאכותית ברשותכם. עכשיו, אני בן אדם פשוט, אני לא יודע מה איתכם. אצלי נשמה עוברת דרך הבטן, זה לא רק עניין של הלכה. אז ביקשתי מאמא שלי, אמרתי לה, אמא, תקשיבי, תכיני רגע סמבוסק אחד עם, אני קורא לזה מבחן הסמבוסק, בסדר? אחד סמבוסק עם המתכון שעובר אצלנו מאם לביתה, מגירוש ספרד, דרך טריפולי ועד היום. עכשיו זה חנה אצל אחותי. ומתכון אחר נתתי למה שצ'אט GPT, תוכנה בינה מלאכותית נתנה, לעשות סמבוסק. כן. ועכשיו אתם תזהו מה הבינה מלאכותית עשה ומה עם הטריפולטאית, מה מז'ה לחינה. אוקיי. אבל הסיפור האמיתי תכלס זה שהיא אמרה, אברי נראה או רזה, כפרה עליך, תן לו איזה משהו לאכול. אז הכינה לנו סמבוסק, בסדר? סבבה. בואו, עכשיו אתם תבדקו. אוקיי. תגידו לי מה נראה לכם, מה נראה לכם בינה מלאכותית, מה נראה לכם של אמא טריפולטאית. טוב, א', זה נראה אותו דבר. יפה. בויז'ואל, פרופסור פרידמן, לא, אני אהיה השופט, אני אהיה השופט. מחקרים מראים שזה טוב לשומן בטני. זה מאוד מומלץ. אוקיי. טעים? מה אתה אומר, טעים? והשני? זה אותו דבר. אותו דבר? כן. מה זה אומר? זה אומר שבינה מלאכותית קיצרה 500 שנה של גירוש. במקרה הזה לא חרטטה. לא חרטטה הבינה המלאכותית. או שכדי לעשות סמבוסק טוב צריך חרטט בביטחון גם במבטא טריפולטאי. היא עושה את העבודה, נכון? עושה את העבודה. זה מבוסס בינה מלאכותית, זה עובר מאם לבת. וואו.
אני קצת מבואס בתור טריפולטאי. וואו. לא יודע מה להגיד לכם. ועדיין יש לומר, גם בעניין הפסיקה של הרב סתיו, וגם בעניין הסמבוסק, שהבינה המלאכותית עדיין לא כל כך טובה בעברית, ובוודאי לא מכירה את האורחות החיים שלנו. זה מאוד אמריקאי, מאוד אנגלוסקסי. כשזה יגיע לפה, אז תהיה רעידת אדמה. אז תהיה רעידת אדמה. כל כך הרבה אנשים יאבדו את מקום העבודה שלהם. כל כך הרבה אנשים. אבל ייווצרו גם מקומות חדשים, וגם האנשים שמבוססי בינה מלאכותית, הם יחליפו את אלה שלא מבוססי בינה מלאכותית. אוקיי? זאת אומרת, אז בינה מלאכותית תחליף את אלה שמבוססי בינה מלאכותית. זו הצרה של הילדים שלנו, אבל עזוב, לא... מה נכדים? חייבים למשך. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, חברים. נהנות.